הגיע לנו צל"ש שעברנו כאן בין הדוכנים. אתם לא יודעים איזה ריח יש כאן. חבל שהריח לא עובר בווידאו. דגים מיובשים, כל מיני בעלי חיים מיובשים כאן. איך הריח פשט? נראה לי שעכשיו אני לא אוכל שבועיים, חבל, אני אפסיד את כל הריח, את כל האוכל באיים. אין חשש. אני לא אעלם לך. כן, שתמי לא תיעלם לנו מרוב חוסר אוכל. אין חשש כזה.